טוב, לא מצאתי שום דבר מתאים, אבל תודה. פעם באה. סליחה, ילדה. נותן את התיק שלך, בבקשה. מה זאת אומרת? לא, אין לך זכות. אם אני חושד בגניבה, אז יש לי זכות. אני לא יודעת על מה אתה מדבר. על זה. אני מתקשר למשטרה. בבקשה למשטרה, אני מתחננת אליך. טוב, תראי לי מה בחרת. את לא... יו, אני מתה לשיר שלך, מישהו כמוני. תודה רבה. אפשר שלם? כן, סבבה. רגע, על מה? על החולצות שהיא ניסתה לגנוב? לגנוב? סליחה? ניסתה לצאת אחרי מחנות בלי לשלם. אה, איזו יבנה, סורי, זה אשמתי. שתאמרתי לה שתבחר מה שהיא רוצה, אני אשלם על זה. מתנה ממני. חברה הכי טובה שלי בעולם. יואו, חבל לי, תקשיבי, אני לא יודעת איך להודות לך. להגיד תודה זה כלום, את פשוט הצלת אותי. את החברה הכי טובה בעולם. ואת כנבת. בינתיים רק אני ואת יודעת את זה, אבל אם את לא רוצה שאני אספר את זה לכולם, תלכי לי איתי ותגידי לו שאת לא יכולה ללמד אותה יותר. מה, אבל... אין אבל, שירה. אני ביקשתי ממך ממש יפה להתרחק ממנו, ולא באמת הקשבת לי, אז את לא משאירה לי ברירה. חבל שאת מכריחה אותי להיות רעה. תקשרי אליו.